הנה אנשים מגולגלים בתוך נייר עיתון, וואו וואו וואו, חיים בתוך קופסה של שימורים אצלנו במטבח. ختم شير سبي ترجيني بجروحها واو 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 غير دافي ولما أبا يابا عندها شافو كيزين עיינו עלינו, הנה זה בא גם אלינו. עיינו עלינו, הנה זה כאן גם אצלנו. ובמטבח על השולחן יש איש בתוך קנקן, וואו וואו וואו, מציץ מהזכוכית, ויום אחד נורא מתוך תותח. خطبتها بشراب وتجيني سكرانة واو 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 غير دافي ولما أبا يابا عندها شافو كيزين עיינו עלינו, הנה זה בא גם אלינו. עיינו עלינו, הנה זה כאן גם אצלנו. הנה זה בא עיינו עלינו, הנה זה בא גם אלינו. עיינו עלינו, הנה זה כאן גם אצלנו.